לילה שחקן מצוין. אתה יודע, קזאן יכולה להרשות לעצמה לעלות שחקן כזה מהספסל. באמת מצבה טוב. אוחיון הולך אל אנטר. יוגב, לוקח זה ככה שם. אבל זה יוגב של התקופה האחרונה. לוקח כל מה שנותנים לו. אין חיה שיהיה, יבצע את העבירה השנייה, יבצע את העבירה השלישית, וירווח אותו פחות נזק במשחק ההתקפה שלו. ברגס עכשיו, למה מסדר לו את החסימה שלא יבלבלו את ההגנה, נתנו לנו מבלבלים את עצמם, נפרדו בלעד אותם, איך לעשות. אוחיון משאיר את זה לסימון, שלוקח את הכדור את כל הבא, ומייצר שתי פעולות נוספות, חמש יש לסימון. קאטה דבאסה מוסיף את שלו, יוגב מצליח לחזור כמעט כדור נוסף. יופי ששון, יפה מאוד. הנה זה של ירושלים שראשונה עכשיו לכל כדור ועוד שתי נקלות של יוגב. כן, יוגב אוחיון עם 4 נקודות כבר עד עכשיו, הממוצע שלו ביורוקאפ 4.3, אבל פשוט משחק נהדר שלו עד עכשיו, הגנתית, התקפית, תוקף את פופוביץ', מכריח אותו לשחק על קו מחצית המגרש, ואם בהתקפה הוא ימשיך ככה, אריק שיבק, יש לך את הרכז... 3 ו-12 פעם ל-2. זה פחות או יותר האפיון של הסגל שלהם, אפילו למפה זה אחד שמתיח יותר מבחוץ. כל עוד לונצ'ור לא על המגרש, אבל משום מה הם... הריבונד ההגנה שלהם היום זה פשוט קטסטרופה מבחינת קבוצת ריבונד הגנה טובה יחסית, תודה רק 22 כדורים חוזרים בממוצע למשחק, אבל לא הערב. טוב, הערב ירושלים לוקחת עליהם 5 כדורים, אוחיון, יפה מאוד, שומר את לילה בצד, מגיש את זה בסוף עם יד שמאל החזקה שלו, כיף לראות את יוגב אוחיון. אוחיון מחכה לפיק אנד רול עם אנטר, נתפס שם בחולצה של לונצ'אר. סימונס, 3 לזרוק, זריקה קשה שלו. אנטר נלחם על הכדור החוזר. יוגב, נתן גם לסימונס להיכנס למשחק קצת. זו טובה שלו. גיגוגס בטירוף, צועק על השחקנים, wake up, wake up, הוא מרגיש קצת שהשחקנים לא באו בטירוף לערב הזה. שני הנקודות הראשונות של ירושלים, תומפסון מצליח כמעט לחטוף כדור. לימפה ממשיך לעשות שעות מתחת לסל. עד עכשיו לדעתי הטופ סקורר של קזאן יחד עם פופוביץ'. פופוביץ' לא קלע סל משהו כמו איזה רבע שעה. יוגב אוחיון, גם לנצ'ר לא מחליף אותו, בטח שהוא הולך ביד שמאל החזקה שלו, לוקח כדור לתוך הסל, 10 נקודות. אין לנו את הסטטיסטיקה, כמה נקודות קלו על פופוביץ', אבל את רואה שכל פעם שהולכים עליו ואין עזרה, אין שני שחקנים שבאים לעזור לו, פופוביץ' הוא פשוט קונוס בהגנה, וטוב שגודס הולך על זה וגם אוחיון, וכל הזמן צריך להעסיק אותו. פופוביץ', אוחיון גם סוגר לו יפה את הניסיון לשלוש, לונצ'ר לוקח זריקה, וסימוס לוקח את הריבאונד. אם ירושלים עושה קנסל, היא מחזירה את הקצב, את השליטה בקצב המשחק, מה שדיבר חרוש קודם לכן לידיים שלה, וסימוס עכשיו שם את השלשה הזו, ירושלים בפלוס 10. מאיפה זה היא באה לנו? זה בגלל שגם תומפסון עם שתי עבירות, ותומפסון גם כנראה אולי התאהב יותר מדי בעובדה של אמפל לא לוקח שחקנים פנימה, אז נותנים לו לזרוק. הנושאים יוצאים גבוה בשמירים. ניסיון לשלוש בצד השני, לא מוצלח. אוחיון שולח את סימונס, וסימונס ששון, שתי נקודות, ליים עולה לרבע הזה עם סימונס, אוחיון, ששון, תומפסון והנטר, ואנחנו רוצים לשמוע דיווח שלך, מאיה. המצב שלנו בסדר גמור, אומר גיא גודס, אתם רק צריכים עוד קצת ביטחון בזריקות שלכם, להשתמש יותר בעבירות אחרי שברבע הקודם השתמשו רק בעבירה אחת, ובהתקפה הוא רוצה לראות משחק פנימה והחוצה. אתה יודע מה היה? אני מסתכל על לוח העבירות ואתה לא רואה אף שחקן בירושלים עם יותר משתי עבירות. בכלל, ירושלים מתחילת המשחק עושה 9 עבירות. כן, ירושלים רבע שלישי הגנתי היה פחות טוב משני הרבעים הראשונים. בעיקר על בהגנה למפה, למפה צריך לזכור הוא שחקן טכני. מצד שני אנחנו... יוצא כדור גם למפה, וזה הולך לכיוונו של למפה, משחקים איתו בין... והנה תומפסון!
עושה מה שרצה גיא גוטס וג'ון תומפסון, שהוא החזיר אותו למשחק ממש לפני 30 שניות, וזה גם מה שאוהב הקהל המתפלל של ירושלים. כן, יש לו את זה, ראינו את זה גם במשחקים הליטאים פה, גם בזדר, יש לג'ון תומפסון את היכולות האגדיות. עם סימון תומפסון וקוקיה, אנחנו רוצים לשמוע מה הוא מבקש מהחמישייה הזו, מאיה. אל תנסו לעשות מהלכים של אחד על אחד, אלא חפשו יותר אחד את השני, במיוחד עכשיו כשהעייפות מדברת, רבו את ההתקפה וההגנה, אלה חמש דקות שבהן צריך להילחם. לא, מחפשים אחד את השני, אבל לא ממש מוצאים את הסל, ובצד השני, הרוסים ממשיכים לצמצם את הפער, זה היה 12, זה 5 בלבד, המשחק הזה נפתח מחדש. צריך להחזיר את אנטר לירושלים, אין שחקן מטרה בפנים. ובחוץ סימונס כבר לא מקבל את החופש שהוא קיבל ברבע השלישי, לנעימי מאוד מאוד קשה. השאלה אם צריכה סל עכשיו, 4 דקות אחרונות, 7 לזרוק, אוחיון ינסה לעשות את זה, חל עם הקרש, ביד שמאל, בצד ימין. וואו, וואו, להכנסת יד. פופוביץ', היום כרגיל צמוד אליו, פופוביץ', גם הוא שחקן שאוהב את הרגעים האחרונים ואת הרבעים האחרונים. זמרסקי, זמרסקי מחטיא לשלוש, ונעימי מרגיע צדד המשחק. סוף סוף ירושלים מצליחה להשיג עצירה. כן, ואוחיון משיג על ידי זה שהוא כל הזמן תוקף את פופוביץ' בהתקפה, הוא משיג את זה שהוא די עייף בצד השני של המגרש. תומפסון! אה, אולי היה שם. מרגיש שהוא יותר זריז שם מדמיינקו, אבל לא מקבל שיטה לעבירה. אנחנו נכנסים לשלוש הדקות האחרונות של המשחק. פופוביץ' מתוסכל מהשמירה של אוחיון. זה מכיוון שמכבי עשו, אתה חייב להיות טוב נגד ירושלים. מה את אומרת על הקונספירציה הזאת? תשמע, בימינו לך תדע, הכל יכול להיות. אבל עוד איזשהו מהלך כדוריד כזה, לחכות לעוד מהלך אחד בהגנתי של קוקיה מול אנטר, אולי עוד פאול, אולי עוד איזה משהו אגרסיבי לנסות להוציא שמה, ואז הייתי מכניס את אנטר למהלך ההתקפי הבא, אבל אין לזה חוקים פה כמו בכדוריד, אתה יכול פתאום להכניס שחקן באמצע, אז גודס לא לוקח סיכון. השיא הקודם שלו היה 18 מול גלת עשרה, פופוביץ', זה בחוץ, אוחיון לוקח את הריבאונד. חשוב, חשוב לירושלים. ומה אתה אומר, אלי, אפשר כבר להתחיל לדבר על ההפרש? עכשיו, בוודאי שאפשר לדבר על ההפרש, אבל... מה? אנטר, לטוחה! עם הבעירה של לאפר, אבוטס שרצה פסק זמן, מבטל אותו עכשיו עם הסל הזה של הקבוצה שלו, ברנדון אנטר. עושה כרגיל את הצגות הקטנות שלו. אבל חוצה הכדור הגיע לאנטר, תגידי מי בכלל רוצה להוציא לכדור החוצה לג'ון תומפסון שחטף. 64, פופוביץ' מול יוגב שעושה לו את המוות מהרגע שהוא התחיל לשמור עליו. לאפה, מצליח לייצר גם שלשה, דווקא את זה התרגלנו לראות ממנו גם בביקור שלו בארץ. 27 נקודות של לאפה. ירושלים עכשיו עם סבלנות צריכה לשמור על היתרון שלה. אוחיון, איזה פטור של יוקד, מה נהדרת של...